הוא חשב שהוא נכנס למלון עד שנפתחו הדלתות. כולם לצאת, ברוך הבא לבלו קריק. אני לא בטעות, אני מתכנן בריחה. הצטרפו לאוזי ולחברים בדרכם חזרה אל החופש. אני רואה הכל, אני שומע הכל, אני יודע הכל. מה? אני העיניים שלו. אוזי והנביכה הגדולה בקולנוע. את מוכנה? מוכנה. יש מקום אחד שבו גם הקטנים וגם הגדולים נהנים בחינם עם כל הכוכבים. אומי גאגה, זה הדבר הכי טוב ששמעתי בחודש האחרון. סדרות הילדים והנוער, גם לגדולים וגם לקטנים, עכשיו חינם בוואלה VOD, אתר הסרטים הגדול בישראל, לצפייה במחשב, בטאבלט ובסמארטפון. מה צריך כדי להגיע לצמרת? תוכלו לקרוא לי טופ טול. צריכה להיות מוזיקה כשאני אומר ככה. הצטרפו לטופ טול ולחברים בדרך שלהם להצלחה. מתחפף. התג הזה עשוי מגבינה. חתול בצמרת, ההתחלה. מלך הג'ונגל חוזר בהרפתקה קסומה בממלכת הקופים. יש לך שם? טרזן, בקולנוע. הבוטן שלי מקרקרת! הסרט שיפצלח אתכם מצחוק. אני למדתי הנשמה מבהלת. הוא בסדר. שודדי הפיצוחים. ברוכים הבאים למחנה הקיץ היער הירוק. מפת אוצר. כדי למצוא אוצר. יש פה משהו על הקיר. משתמש בילדים שחצו את האוצר בשבילנו. צריך לחלום מעבר לכל דמיון. מסע קסום מחכה לכם ממש מעבר לדלת. משהו שמחנה, איזה כיף. זה עוד אחת? לא, לא, לא. אני מעדיף להישאר עם טעם של עוד. האוצר מעבר לנהר, בקולנוע. מיכל הקטנה מחכה לכם. צבי הנינג'ה מחכים לכם. בעצם כולם מחכים לכם בוואלה VOD. ברץ, בקוגן, פאור רנג'רס, מסע של פופאי, ועוד המון סרטים מוסדרות לכל המשפחה ובחינם. אז למה אתם מחכים? ייכנסו עכשיו לוואלה VOD לצפייה חינם. שצבא של רשע מאיים על הגלקסיה. תלחץ כבר, סט! צוות של גיבורים מגביר את הקצב. אני בכושר! חם מדי. מוכנים? להציל את היקום מצריך אומץ. אני חוזר לשם. ותעוזה. אני חושב שהסידור הזה קצת מביך אותי. ראצ'ט וקלנק. מה גנבנו? את הסקסופון, טמבל! חצי, זה לא יפה להגיד הסקסופון, טמבל! מישהו לקח לי את הסקסופון! יש רק אדם אחד שיכול לפתור כל תעלומה. מי? דאטה בלץ, מה עושים? אני אמצא לכם אותו. דאטה בלץ יודע הכל! חוץ מלהבדיל בין מוחרתיים לאתמול. משה דאץ, מיכל ינאי, חני נחמיאס. לא תודה, תודה, צהבן, אין שום בעיית. תלצה בלץ, בקולנוע. לג'סטין הקטן יש חלום. אני רוצה להיות אבי. השתגעת? הוא הולך להגשים אותו? היי, רזט! ג'סטין? ג'סטין! ג'סטין הגיבור.